אני דוד יהלומי, מי שלא מכיר אותי במיטאפ הראשון, או מכיר אותי מהחיים האישיים. הערב יהיה לנו שתי הרצאות יחסית ארוכות, באזור החצי שעה, ועוד שתי הרצאות קטנטנות. מה שאנחנו נלמד היום זה בעיקר על כלים של GraphQL וארכיטקטורות אפשריות. ואני מקווה מאוד שזה יכניס לכם, אתכם לעולם הזה של GraphQL הרבה יותר מהמיטאפ הראשון. אני כן אשמח אם תשימו לב ותיקחו לעצמכם הערות במהלך האירוע, ותוכלו ככה לשלוח לי או להגיד לי לאחר האירוע. זה יהיה נהדר גם על המקום, גם על המתכונת עצמה, גם על ההרצאות, על הכל. ועוד דבר נוסף שרציתי להגיד זה, אחד הדברים שהעליתי בתיאור לאירוע ברגע שפרסמתי אותו לפני איזה חודש ומשהו, זה שאנחנו רוצים לעשות וורקשופים לחברי המיטאפ. בגדול המתכונת אמורה להיות באזור השלוש שעות, hands on. תגידו, שוב, תחשבו על זה, תחשבו אם זה משהו מעניין אתכם, אם כן, אני אשמח לשמוע מאנשים מתי ולמה ואיך וקצת פידבקים על העניין הזה. ובמידה ויהיה באמת ענות, אנחנו נבצע את זה. אנחנו נמצאים כאן ב-WeWork Evan Girol. באמת שווה שנגיד שאם מישהו מכם מעוניין לזכור במשרדים, אז הבנות פה למטה הם הכתובת. אני ודותן ואורי, שלושתנו פה במשרד, ונשמח לקבל עוד ועוד אורחים, ועוד אנשים שחלק מקהילת GraphQL, וזהו. אז ההרצאה הראשונה שלנו זה דותן שמחה משלנו. הוא הולך לדבר על קודג'ן. טוב, סבבה. אז אני דותן, דוד הציג. אני חלק מהגילדה, שאנחנו רואים פה את האייקון היפה שלנו, את הלוגו היפה. אנחנו קבוצה של עצמאים, שעובדים ביחד על דברים שמעניינים אותנו, טכנולוגיות שאנחנו מאמינים בהם. מטאור, אנגולר, GraphQL, פולו, כל הסטאק הזה. מטרה אחת לדבר על כלי שכתבתי, נקרא GraphQL CodeGen. המטרה של הכלי הזה היא בעצם לג'נרט קוד או לג'נרט טייפס. אנחנו כבר נעבור יותר לעומק, הרצאה זריזה של כמה דקות. סבבה, אז GraphQL, שפת API. למה צריך בכלל CodeGen? כמו כל טכנולוגיה שקשורה ל-API, ל-Types, להגדרה של סכמה, בסוף נוצרים כלים משלימים, כאלה מסביב. ל-GraphQL זה כבר קורה המון זמן, עם המון המון כלים שככה מופיעים. חלק ממי שיצא לו טיפה לעבוד ב-GraphQL כנראה כבר מכיר, אולי אפשר תגובה. וכמו כל שאר הכלים, גם כלי של CodeGen זה חלק מהסט כלים שבדרך כלל בא בטכנולוגיות שקשורות ל-API ולסכמה. אז ככה, CodeGen, מה המטרה ומה בעצם עושים בזה? המטרה היא לקחת את הסכמה, אוקיי, הסכמה שמגדירה לנו את הטייפים, לקחת את הדוקיומנט, שמגדירים לנו את מה אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים לשנות. בשפת GraphQL, למי שכבר התנסה, זה query mutation, ולקח את הדבר הזה ולג'נרט ממנו או טייפים, שטייפים זה החלק הקל, או לג'נרט ממש קוד שלם. אם אנחנו מסתכלים על שפות כמו Swift לדוגמה, בסוויפט חייבים ואין ברירה לג'נרט טייפים עבור כל קלאס שמגיע מג'ייסון, מין כזה סיוט שכולם עושים. אז CodeGen מג'נרט לנו את זה, וכמו שאמרתי, תומך גם בסכמה, גם בדוקיומנט, וגם לקליינט, גם לסרבר, וזה כלי שבעצם שאין לו שום תלות בשפה, בטכנולוגיה. זה מוקשוב ב-Node.js, אבל לא אשתמש בו בכל דבר. אז הג'נרייטור שיש היום, ואני אומר היום כי זה משהו שמתפתח ומשתנה, אז יש לנו
טייפסקריפט, פלואו, סוויפט עם אפולו, למי ש... יצא לו טיפה לעשות אפולו וסוויפט, ובהמשך יהיה גם אנדרואיד ויהיו עוד המון. אז ככה, למי שעוד לא יתחבר לזה, בואו נעשה שנייה, מה זה קודג'ן, מה הוא עושה ואיך זה נראה. ככה מתקיעים את הכלי למי שבא מנוד ומכיר את העולם. ונסתכל שנייה על דוגמה של קווירי של GraphQL. יש לנו פה קווירי יחסית פשוט שמקבל ארגיומנט אחד. ועם הארגיומנט הזה הוא בעצם מריץ, יש לנו פה דוגמה כזה קלאסית GraphQL, כי יש פה גם ארגיומנט, יש פה קווירי שבעצם מבקש משתנים פשוטים כמו string של name, אבל גם friend שהוא מערך של אובייקטים שבתוכם יש name. אוקיי, מין משהו יותר מורכב כזה. יש פה גם איזשהו שימוש באינר, מי ש... טוב, אתם לא מכירים את הסכמה, אבל במקרה של אפיסוד שאנחנו רואים פה, אז אפיסוד זה בעצם טייפ שהוא אינר. אז אנחנו נריד בעצם פקודת ג'ינרות, ככה נראית הפקודה, ככה זה נראה קצת מורכב, אבל הפואנטה היא שמפעילים את הכלי, נותנים לו את הסכמה, אומרים באיזה שפה אנחנו עובדים, לאן לעשות את האוטפוט ואת כל הקוויריז שלנו. אוקיי, קוויריז ואימיטיישנס. ומה שאנחנו מקבלים, עם אפקט יפה, זה משהו כזה, אני מקווה שאתם רואים. יש פה בעצם namespace עם variable, שהvariable זה episode, כל מה שאנחנו מקבלים. יש לנו result, זה ה-result, זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לקבל, ואת כל הטייפים הפנימיים שהולכים לחזור. עכשיו, במקרה הזה, לא מבינים שיש פה מערך, כי friends בעצם נראה כמו טייפ רגיל, אבל... מאחורי הקלעים שעושים בעצם מחקר על כל הסכמה, מבינים את זה מערך ומקבלים דבר כזה. אבל מה זה קודג'ן, איך הוא עובד ומה עושים? בעצם קודג'ן מסתמך על זה שיש לנו סכמה, יש לנו בסיס כלשהו ויש לנו query כלשהו שעליו אנחנו מסתמכים. לוקחים את הדבר הזה בעצם ומחברים אליו שפת טמפליטינג כלשהי, אוקיי? מי שיצא לו לעבוד עם סוואגר, אז קודג'ן של סוואגר עובד עם מוסטש, וכל קודג'ן עובד בעצם עם שפה אחרת. אני בחרתי להשתמש בהנדלבארד, אני יודעת גם את האופציה לעשות לוגיקות ולא רק טמפליטינג פשוט. אז הנה זה, בהנדלבארד. התוצאה היא בעצם שאפשר לקחת את הדבר הזה ולייצר כל קוד שאנחנו רוצים, או אפילו... API docs, אפשר לג'נרט עם זה HTML, אפשר לג'נרט עם זה Markdown, לא רק טייפים, אפשר לג'נרט בזה, זה בעצם הכל. אתם רואים מיני אפקט יפה, יש פה סתם לוגויים של מלא דברים כדי שזה יהיה מגניב. אז זהו, מה שחשוב לי להגיד שבעצם הקהילה של GraphQL מתפתחת מאוד, וסביב הנושא של GraphQL נוצרים המון המון כלים, והקהילה לאט לאט גדלה, ואנחנו רואים גם במיטאפים שמתחילים להגיע יותר ויותר אנשים. אז אם אתם מתעסקים, אני בעצם מחפש אנשים שמתעסקים ב-GraphQL בטכנולוגיות שהן לא הטריוויאליות. Node.js ו-JavaScript זה הקל, זה הפשוט, זה קורץ לכולם, אבל אם מישהו עושה GraphQL ב-Java, או GraphQL ב-Objective-C, או כל שפה מוזרה אחרת, אני אשמח אם תיצרו איתי קשר, כי אני מחפש best practices ואיך הכי טוב לעשות בעצם את ג'נרט הקוד עבור כל שפה. אז יש פה גם את הגיטאב, גם את האתר, ומוזמנים ליצור איתי קשר, ואני אשמח אם תוכלו לעזור. תודה רבה.